יופי. טוב חבר'ה, אז תודה שבאתם, כיף לי איתכם. וכפי שאני אמרתי לכם, שאני עכשיו לומדת על מה, כיצד למנוע דימנציה, ואחד הדברים שגורם לדימנציה זה בדידות, לכן חשוב שנהיה ביחד, חשוב להיות עם חברים, אז זה כיף לנו להיפגש, ואני תמיד שמחה להיות איתכם. כן. אז אנחנו מתחילים כרגיל במסאז' בידיים, כי אני גם בישיבה, זה קל לי, אני צריכה להכניס אנשים שנכנסים מאוחר, זה טוב תמיד. ולמה בידיים? כי יש לנו פה חברה חדשה, אז אני רוצה גם להסביר כל דבר. בידיים שלנו, בכל הגוף, זורמים לנו מרידיאנים של צ'י. צ'י זה כוח החיים. נולדנו עם רק קצת כוח חיים, והכוח החיים התרבה ככל שגדלנו והיינו בתנועה. אז עם התנועה אנחנו מגדילים את הצ'י, מגדילים את הבריאות. יש לנו בריאות כשאנחנו בתנועה, אז יש בריאות. תמיד חשוב. והמרידיאנים באצבעות שלנו זה של חמשת האיברים החשובים. הלב למשל, המרידיאן של הלב מתחיל מפה ועובר על פנים היד, שאנחנו קוראים לזה יינג, שזה הצ'י הנקבי של האיברים הפנימיים, ומגיע עד הזרת. ותכף נעשה מסאז' לכל האצבעות. קודם כל בצד השני גם כן, מתחילים מפה, בית השחי, ועוברים עד הזרת כאן. יופי לנו. ועכשיו נעבור לריאות. המרידיאנים של הריאות מתחילים מקן הכתף. קן הכתף, אתם יודעים, מפה עד הנה. פה זה קן הכתף, ואתם תופכים פה, וגם עוברים שוב פעם עד האגודל. האגודל זה קצה המרידיאנים פה של הריאות. יופי. והאמה זה קצה המרידיאנים של מעטפת הלב, והכמיצה והאצבע אלה קצות המרידיאנים של המעיים שלנו, המעי הדק והמעי הגס, שעוברים גם כן, עוברים ליד הלב, ליד הריאות, אז לכן הם מגיעים, כולם מגיעים אל כף היד. ולכן, כיף להתחיל. וזה מה שיפה, שאתם תמיד יכולים לעשות מסאז' בידיים, בכל מקום שאתם נמצאים, ואף אחד גם לא ידע שאתם עושים את זה. נכון? שאתם עושים צ'יקונג, אבל לא משנה, שידעו, אנחנו נספר להם. כן. זה כיף, כיף, כיף. והמורה שלי תמיד הייתה עושה ככה, לכל חמשת האצבעות הייתה עושה מסאז' בצורה כזאת, וכזאת. והסינים אוהבים לעשות את זה בצורה כזאת, כמו שפרח יפה, נכון? 60 פעם, 60 פחות עד 100 פחות. Okay. יש לנו עוד כמה נקודות חשובות, למשל פה, בצד השני של המרפא, גם פה טוב לתפוח, וגם שלוש אצבעות מתחת לכף היד, זו נקודה חשובה כאן, הנקודה הזאת גם חשובה, לעשות המסאז', בצד השני גם כן, יש לי פה שעון, אבל אני אעשה את זה פה. וכבר הסברתי לכם גם כן, אם אתם למשל לא יכולים לזוז, אתם בהרצאות או משהו כזה, ואתם כן רוצים לעשות צ'יקונג, זאת דרך אחת גם כן לעשות קצת צ'יקונג. אתם לוחצים פה על כף היד. פה זה בעצם כל הלב שלכם, כן, אז זה כיף. תתחצו פה ופה 60 שניות עד 100 שניות. נהדר. ובכלל, הסינים אוהבים גם לתפוח בצורה כזאת, מחי מחי כפיים. ותדעו לכם, לכן אני נורא נהנית שאני הולכת לכל מיני מופעים, תיאטרון והכל. זה כיף למחוא כפיים, גם לשחקנים וגם לגוף שלי, כן. נכון, כן? גם 60 פעם עד 100 פעמים. עוד נקודה חשובה היא פה. והסברת לכם כמה פעמים, בין האגודל והאצבע, זה אתם יודעים נדמה לי, שפה זה טוב נגד כאב ראש, כאב שיניים, ולפעמים גם כאבים אחרים, אבל נגד כאב ראש זה עוזר מיד, ממש מיידית, לי זה נעלם נהדר, ואני ממש אוהבת את זה. גם בצד השני. אפשר לעשות את זה גם בצורה כזאת, וכזאת, ובכלל בין כל האצבעות, הסינים נורא אוהבים לעשות את זה, עושים את זה המון. אנחנו מתחילים, בדרך כלל, במדיטציה קצרה. אני עושה את זה רק דקה, אבל אני מאוד ממליצה לכם לעשות מדיטציה כל יום ביותר מדקה.
כן. כבר הסברת לכם בלילה, לפני שאתם הולכים לישון, רעיון טוב זה לשכב עם הישבן ביד הקיר, ולשים את הרגליים על הקיר, 10 דקות לפני השינה. זה כיף, כי אתם יכולים לחשוב על כל הדברים שאתם רוצים, להירגע ולהירדם. כן, זה נהדר. מדיטציה שלכם. ועכשיו אנחנו נעצום עיניים, זה גם טוב לעיניים שלנו. והעיניים שלנו דרך אגב קשורות לכבד. כל איבר כאן בפנים גם קשור לאיזה מקום בגוף. האף קשור לריאות, הפה לקיבה, האוזניים, ומחשום האוזניים, זה הצורה של הכליות, האוזניים קשורות לכליות. נחמד מאוד. אז תחממו את הידיים עכשיו, ולפני שנשים אותם על העיניים, בואו נעפעף קצת בעיניים בצורה כזאת, תעפפו, תסתכלו ימינה ושמאלה, למעלה למטה, באלכסון, למעלה למטה, צד שני, וגם ככה, עושים העיניים ככה, ועכשיו תעצמו את העיניים, ותחסו את העיניים בצורה כזאת. תנשמו טוב, פנימה דרך האף, והחוצה דרך הפה האף, הנחה טובה, תחבקו את עצמכם מבפנים, תהיו עם עצמכם, איזה כיף, תחשבו כמה טוב להיות עם עצמי, תראו את כל האיכויות שיש לכם, ולכולנו יש איכויות, תחשבו כמה טוב להיות איתכם, מה שחשוב, המשפט שאני אוהבת מאוד, אתם גם מכירים אותי, זה ואהבת לרעך כמוך, וכדי לאהוב את הרעים שלנו, חובה שנאהב את עצמנו קודם כל. אז חבקו את עצמכם, תרגישו כמה טוב להיות עם עצמכם, להיות לבד כמה דקות ביום, זה נהדר. ועכשיו אתם מסוגלים לאהוב את החברים שלכם, זה יהיה כיף. ואתם יכולים עכשיו לפתוח את העיניים, ופה על הפנים, אז בואו נעשה קצת מסאז' בפנים. כן. כאן בלסת יש לנו המון נקודות ביקור, מתחת לשפה התחתונה, מעל השפה העליונה, אלה המרידיאנים שמגיעים למוח, ולכן אני נורא אוהבת אותם. וכמובן יש בקצות הפה, בקצות האף, בקצות העיניים, אבל העין הכי חשובה, כמו שאני הכי אוהבת, זה פה בין הגבות, זו העין השלישית שלנו, והיא האינטואיציה שלנו והדמיון שלנו, לכן חשוב לי לעשות כאן את המסאז'. וגם תעברו כאן על הגבות, תעברו מאחורי האוזניים, וגם תמשכו פה את האוזניים ותזרקו החוצה כל מה שלא טוב בתוככם. לא הספקתי לעשות את זה בידיים, אבל גם בידיים אנחנו, כשאנחנו עושים מסאז' באצבעות, מסאז' טוב לכל אצבע, אנחנו זורקים החוצה כל מה שלא טוב בתוכנו. למשל, מה? פחדים, לחצים, מתחים כלשהם, מחשבות לא טובות, זה קורה לנו, נכון? רגשות לא טובים. ואנחנו זורקים את זה לאמא האדמה, אמא האדמה לוקחת את זה בתור קומפוסט ועושה מזה, פרחים יפים מגדלת לנו, איזה כיף לנו, נכון? להיות לנו. אז, כן, למה לא? עוד משהו חשוב, זה הבחווה. פה זה הבחווה, שזה כאן הקודקוד שלנו, זה השקרה השביעי, זה השקרה של הכתר, כן, כאן אנחנו מקבלים את הצ'י מאב השמיים שלנו, וטוב לתפוח פה, כי אנחנו לא רוצים לקבל מחלות, וגם אפשר לעשות תסרוקת יפה, על כל הראש תעשו כזה מסאז' טוב. ידע. ועכשיו, חברים, בואו נעשה קצת סיבובי כתפיים. קודם כל, תרים את הכתפיים, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. תתרפו, הרפיה זה נהדר. מתיחה והרפיה. לכן המדיטציה זה גם בסוג של הרפיה. איפה שיש הרפיה ברוגע, איפה שיש רוגע, יש שלווה, יש בריאות. לכן מאוד מאוד חשוב תמיד להירגע. וזה מה שאנחנו עושים פה גם כן בתיקון, אנחנו אוהבים לעשות את זה. אז כתפיים למעלה, אחורה, למטה, קדימה ולמטה. כשאתם מאחורה, תנו לשכמות שלכם להתנשק מאחורה. רגיל נהדר.
הרבה פעמים אני עושה את זה גם בעמידה, אתם יכולים לעשות את זה עכשיו, הם כאילו שמשון הגיבור ודוחפים שני קירות הצידה, ותנו לשכמות שלכם להתנשק מאחור. יופי למה. תודה. יופי. ובואו עכשיו נעשה, ניקח את היד שלנו, נעזור לראש שלנו, לרדת כלפי הכתף, יש כאלה שיכולים להגיע לכתף, אבל קשה, קצת שני, וסיבובים קטנים של הראש, מאוד טוב לעשות תרגיל כזה, כואב לכם, תקטינו את הסיבוב, אני עושה את זה כדי שנתחיל עכשיו תרגיל של צוואר העגור, תרגיל נהדר לגב העליון, אז תשבו, עם גב ישר, אל תשענו אחורה, שימו אצבע לסנטר, אחורה, למעלה, קדימה, למעלה. עיגול יפה וקטן, האצבע שלנו יודעת לעשות את זה. אחרי שאתם רגילים אפשר להוריד את האצבע, ונסובב לפעם. זה תרגיל טוב, לא רק לגב העליון, גם לצוואר, וגם לאורך שלנו. ולא חייבים להתכופף הרבה, אבל מי שיכול, יכול לרדת אפילו עד המותניים, עד הברכיים שלכם, אתם יכולים לרדת. אומרת, אני לא יורדת כי אחר כך שבעמידה נעשה תרגיל אחר לכל הגב העליון, כל הגב שלנו, פה אנחנו עושים רק לגב העליון, לצוואר ולעורף, אז משהו קטן זה מספיק שאנחנו מתכופפים רק טיפונת. בואו נעשה גם קצת מסאז' מצוואר, בעורף, בגב העליון, תצבטו לכם פה את הגב העליון, ותוטטו דיפונה, אני גם אוהבת לעשות כאן בכתף, תצבטו לכם פה איזה יופי, תעלו כאן למעלה, בצד השני, ועוד משהו שאני יודעת שהרבה אנשים תמיד שואלים אותי, זה התרגיל שאפשר לעשות לפני השינה, כדי שתוכלו להירדם בקלות, ושימו שתי אצבעות או אגודה, שני אגודלים פה משני צידי העורק, יש כאן שני שקעים או שתי אצבעות, ותסתובבו 31 פעם לכל כיוון. לא נעשה את זה עכשיו, אני לא רוצה שתרדמו איתי, אבל רק שתלמדו את זה. וגם פה זה עוד נקודה חשובה, מתחת לאוזן, מתחת ללסת, גם כן 31 סיבובים בכל צד. יופי. נהדר. ומה שלא הספקתי לעשות איתכם, אתם יודעים שתמיד שאני מוצא סיבובים של הכתפיים, אני גם באותו זמן אני עושה גם סיבובים מסביב לברכיים שלי. זה כיף גם כן. צד שני, עוד לא הספקתי להגיד לכם שפה זה היין, אמרנו שזה היין, שזה הצ'י הנקבי, יש להם כתבה של האתרים הפנימיים. פה זה הצ'י הזכרי, היאנג, יינג ויאנג, פה זה הצ'י המגן, קוראים לזה ווי צ'י בסיני, אז אפשר או ללטף, או לטפוח, איך שאתם אוהבים, וגם בצד השני אני אוהב ללטף, או לטפוח, זה כן. ופה זה הדנטיין התחתון, זה הבטן שלנו מתחת לטבור, זה המחסן של הצ'י הפיזי, המרפא, כן. אז אפשר גם פה לעשות כזה מסאז' יפה, כן, 9 פעמים בכל צד, יופי לנו. אז זה הדנטיין התחתון, פה זה הדנטיין האמצעי, שזה הנשמה שלנו, כן. ופה אנחנו נותנים אהבה לעולם, וגם מקבלים, שנותנים ומקבלים, אבל בלי לצפות, לא כדאי לצפות. אבל כשאתם מקבלים, תמיד כדאי להיות בהודיה, ומידע. ופה למעלה זה הדנטיין, העליון, שאנחנו, שזה התודעה שלה. ותכף תראו שהרבה מהתרגילים שלנו הם לא רק פיזיים פה, הם גם תודעתיים, נכון? וזה חשוב מאוד. וזה מה שיפה בצ'יקון, שאנחנו משתמשים, זה לא רק משעמם, רק התעמלות, רק פיזי, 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 כמו שבהרבה דברים אחרים. גם ביוגה עושים את זה הרבה, יש דברים כאלה. אבל זה מה שיפה בצ'יקון, שיש לנו גם תרגילים פיזיים, גם תרגילים שאנחנו נותנים אהבה,
לעולם, לחברים שלנו, וגם תודעתיים, נכון? זה נהדר. אז כמו שיש לנו את הין והיין בזרועות, יין וגן, גם ברגליים פה. זה הין וזה היין, נכון? כן, וזה כיף לעשות להם מסאז' הדרכן שלנו תומכות בנו כל היום. צריך להודות להם. ודוגמה של המרידיאנים שמגיעים פה, זה המרידיאן של הכבד, ופה זה של כיס המרה. וגם חשוב לעשות מסאז' מתחת לברך. אתם יכולים כאילו לשקול קצת את הברך, או להניח אותה, ולעשות מסאז' כאן. למה זה טוב? כי פה עוברים המרידיאנים של הגב התחתון, והרבה מאיתנו סובלים מדי פעם בגב התחתון, נכון? וזה יעזור לכם. יהיה לכם פחות כלים בגב התחתון, אז תמיד עשו פה, ומתחת לברך, כן, זה כיף, תשקלו אותה קצת, כן? וגם יש לנו פה שתי עיניים בברך, אני יכולים לעשות כאן מסאז' קטן בעיניים, יופי לנו. היום בגלל שאני צריכה ללכת, אז אני היום, בדרך כלל אני יחפה, ואני עושה, אמרה לכם, גם עושה לכם מסאז' את המסאז'ים שלי ברגליים, אבל היום אני כבר עם המגפיים שלי, אז אני לא יכולה לעשות הרבה, אבל זה אחד התרגילים שאני עושה, זה כמו שאני עושה את המסאז' מתחת לברך, אני עושה את המסאז' כאן בקרסול, כן, אתם לוקחים את העצב, את האגודל, אתם עושים פה גם כן, גם פה זה מרידיאנים של גב תחתון, וגם פה חשוב לעשות את זה, וזה נגד כאבים בגב התחתון. כשאנחנו עושים את המסאז' בכף הרגל, תמיד לדחוס ככה את הברך, סתבין נהדר, מותח לנו כאן בירך, וגם אפשר להרים את הרגל, כן, לעשות כזה דבר, כיפי, וגם לעשות כאן דבש, השתוק שלנו, נהדר. זה קצת ברגל השנייה, למרות שיש לי את הבגב שלי, תעשו כאן מסאז' פה בקרסול עם האצבע והגודיים, יופי, תרימו את הרגל, קודם תדחסו ככה, תרגישו את הנתיחה, פשוט כאן למתוח כאן את הירך, תרימו את הרגל, תעשו ככה, ובדרך כלל אני מראה לכם כשאני עושה מסאז' אני מחזיקה ככה את הבעונות, ועוברת כאן את כף הרגל, אתם יודעים, תמיד אני נוגע בבוען הגדולה שלי כאן, שזה המוח שלי, זה טוב לעשות את זה כדי לא לקבל אלצהיימר, כן? ותמיד, אתם יודעים שאני תמיד נוגעת כאן בשתי הבעונות הגדולות, וזה כאן נגד צרבת, אז היום אנחנו לא עושים את זה, מצטער. אוקיי, בואו נמתח את היד בצורה כזאת, זאת, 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 וננער את חמישה מרידיאנים שלנו, שלום חברים, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, לכו לשם, בוא לשם, תכינו לכם סלט טוב לארוחת ערב, וכבר הסברתי לכם מה אנחנו עושים בתרגיל הזה, כי פה זה הזרת שלנו, זה סוף המרידיאן של הלב, ופה מתחת לבלוטה הזאת זה הנפש שלנו, ועשינו מאוד מי לעשות את זה בצורה כזאת, 60 פעם עד 100 פעמים, עוד לא כאן, תופכים פה ותופכים פה, איזה יופי. אפשר גם לתפוך פה, כאן זה הכבד שלי, בצד ימין שלי, כן, להתחול בצד הזה, נהדר. ועכשיו חבר'ה, בואו נעמוד, ואם אני שוכחת את השעה, אז תזכירו לי חמישה לי, שאני אפסיק, וכל יהיה בסדר. אוקיי. מי שצריך לשבת, שיתעלם מטבעה, הכל בסדר. אנחנו עומדים בפיסוק קטן, ברוחב המותניים וברוחב הכתפיים, ואנחנו מסובבים את האגן מצד לצד, והידיים שלנו זורמות יחד עם זה. הברכיים שלנו קצת תפופות, הישבן שלנו יושב על כיסא גבוה של צ'י, הכתפיים שלנו תמיד רפויות, כמו רפשות, הקודקוד לשמיים, הסנטר קצת פנימה,
הלשון על החך העליון. ותסגרו. תסלחו לבעלות המוסר, ואני מקווה שהוא לא מפריע לכם. יואל, can you be quiet? טוב, רוצה גם כאן שהקליטו את עולם הבא. פה אנחנו תופכים על הדנטיין תחתון, ונצטעת בגלל אחד, וביד השנייה על הכליות שלנו. אני אראה לכם את הכליות שלי, פה הכליות שלי, גם טוב לתפוח עליהן, עכשיו שחור תחיל, וגם לעשות להם מסאז' בין הכליות זה המינמן, המינמן זה האיבר שמביא לנו את הקשי המולד, גם זה חשוב מאוד. כשהיינו תינוקות, קיבלנו את הקשי הזה מההורים שלנו. קטן קטן נחמה, עוקד עם כל נחל, קטן קטן שלי, אולי תרקוד איתי, אולי, אולי, אולי תרקוד איתי. אני אפרוק גם על החזה שלכם, לא שלנו. אם אתם רוצים סיבוב יותר גדול, תרים אותה, כן, או תבואי. אולי נשאיר שירי חנוכה ולא פורים, אנחנו בחנוכה. תכף, תכף, מותק, אני יודעת שחנוכה, אני תכף אדבר על זה, תודה שאת מזכירה לי, במקרה ושכחת, אני שם אתכם שוב על מיוט. חנוכה ולא פורים. לא פורים, לא פורים. לא פורים. אז נכון, זה חנוכה, אני לא אשיר שירי חנוכה, אבל מה שכן, אני רוצה להזכיר לכם שיש לנו את האור. והאור, לדעתי, זה כמו צ'י. העולם שלנו מלא אור, אנחנו מלאים אור, וחשוב לראות את האור ולהכניס אותו פנימה ולהוציא אותו החוצה. יש שם כמה תרגילים של צ'יקון שמביאים אור לעולם. בואו נעשה אחד מהם, אתה עכשיו, אוקיי? למשל זה התרגיל שהיה הכי אהוב על המורה שלי, נירה רבינוביץ'. אנחנו עדיין לומדים הפיסוק, ועוטפים אחורה מפל של אור, חבר'ה. סובבים את הידיים, ומעלים את הידיים למעלה, ונותנים אור לכל הגויים, לכל החברים, לכל העולם. ושאיפה, השאיפה עכשיו, דרך האב, ונשיפה, דרך הפה האב, כרצונכם. אז זה תרגיל נהדר של אור, מכיוון שחנוכה זה חג האור, חג האורים, נכון? וזה תרגיל נהדר, גם יש לנו פה תרגיל פיזי, כי זה גם שאיפה, ונשיפה, זה נשימה נהדרת, גם מתיחה פנטסית בכל הגוף, וגם יש פה את המודעות, עצם זה שאנחנו נותנים אור לכולם, זה נהדר. עוד תרגיל של אור, זה מספר 14, מתוך ה-18, אנחנו מגלגלים כדור של צ'י, בצורה כזו, ונותנים כאילו אגרוף קדימה ואחורה. מסובבים את היד, אז זה קצת פיזי, נכון? יש שלושה מפרקים שלנו מסתובבים, זה כיף. וגם, תחשבו על זה שזה קרן אור, שאנחנו נותנים קרן אור לחברים שלנו, כן, או לכל אדם שזקוק לזה. אופס, לא ראיתי שאנשים עדיין נכנסים, סליחה. אוקיי. אז זה עוד תרגיל של אור, נכון? ויש עוד תרגיל אחד בצ'יקון שזה של אור, זה מה שכיף. ודרך אגב, המילה לראות, מה שאנחנו רואים מסביב, לא את רואים את האור. המילה לראות, יש בה את המילה אור, נכון? וזה כיף שאנחנו מכניסים פנימה גם אור, ויש לנו גם בתוכנו, יש עיניים כאילו שלנו, שבים מבפנים דברים אחרים, מה שאנחנו מחשבות שלנו טובות, תחשבו תמיד, שתמיד יהיה לכם משהו טוב, שבא, ותמיד תהיו כמו שפיים, זה מידע. עוד תרגיל אחד של אור, מצ'יקום, זה השמיני מתוך ה-18, זה הירח. הירח שלנו, ההשתקפות שלו פה בתוך מי צ'י, תוכנה אב של צ'י, אוקיינוס של צ'י פה, כאן. הרגליים שלנו עדיין בפיסוק קטן, ואני תופסת אותו ב... מקובבת בגוף שלי, ממש מתיחה נהדרת, ושאיפה למעלה, ושמה אותו פה בשמיים. ונשיפה, מחזרה אותו בחזרה למים.
זה כיף לתרגיל, גם תרגיל פיזי, נכון? ונשיפה. יא ירח, יא ירח, מהסמטה. בלבד אהבת תורבן. ביצורות לנו חביבי בלעדיך. יא ירח. בבקשה, תרסי. טוב, מכיוון שהחברה הזאת עשתה, שאנחנו נשיר שיר של חנוכה, אז תפתחי את ה... תגידי איזה שיר את רוצה לשיר, אוקיי? יש המון שירים. סורה חושך הנאור, סורה מפני האור. אם את רוצה לפתח את, את המיוט שלך, את רוצה לפתח את הרמקול ולשיר לנו את השיר, אני בשמחה אשמע אותו. אם את רוצה. בחושך לגמרי בידינו חופת אש הוא אור אוקיי, תודה מותק, תסגרי עכשיו, תשימי את המיוט החזרה, אני רוצה להמשיך בתרגילים שלנו, אוקיי? לא הגענו עד הכתפיים, כשאנחנו עושים את זה, אני גם אוהבת להגיע עד הכתפיים, כאן חשוב מאוד להגיע, כי פה יש לנו המון מתח בכתפיים, בכל הגוף יש מתח כשאנחנו בפעילות, נכון? אבל בכתפיים הכי הרבה, וחשוב להוריד את המתח. ותמיד אני מזכירה לכם, אם אחת מכן בהיריון, ולא תעשה את זה, או שתעשה את זה בקלות, כי יכולה גם להוריד את הבלד, אנחנו לא רוצים שזה יקרה. אז תרגיל נהדר, לכתפיים, קוראים לעשות אפילו מעבר לכתפיים, תרימו פה את העקב, כדי שתוכלו לעשות סיבוב הרבה יותר גדול. איזה כיף. בואו תתנערו עכשיו. הלאה, אנחנו נרים את העקבים, או נשאיר אותם על הרצפה ולנער את הברכיים בצורה כזאת. ופה שוב אנחנו מנערים את חמשת המרידיאנים שלנו, מעוררים ככה את הלב, את הריאות, את המעיים. זה כיף. ואני רוצה שתרגישו, מעט לאט תרימו את זה אפילו מעל הראש, תרגישו לא רק את, את הדם שזורם בכם שם, אני רוצה שתרגישו את הצ'י זורם. זו הרגשה נהדרת להרגיש את הצ'י, נכון? מרגישים את זה? חשוב מאוד, כי אני יודעת שבדרך כלל אנחנו לא רואים את הדשי, נכון? כי כשעושים רנטגן רואים את הברידים, את העורקים של הדם, אבל לא רואים את המרידיאנים שלנו. זה תרגיל נהדר שתרגיש את זה. בואו נעשה כאלה סיבובים גדולים שיכול, חשוב גם לעשות פעמים פעולי אירובים, להפעיל את הלב קצת, כי גם זה תרגיל נהדר, לשפר את הזיכרון ונגד דמנציה, זה דבר נהדר. עוד תרגיל של מודעות שאני אוהבת לעשות, זה יד קדימה ויד אחורה, והגן מסתובב לצד אחד, ועכשיו תסובבו לצד השני, אז זה תרגיל פיזי טוב, נכון? מסובבים את כל הגוף, מותחים את הידיים, אבל עוד דבר שאני רוצה שתחשבו על זה, מהו היעד שלי בחיים? תתרכזו, מה זה היעד שלכם בחיים? יש לכם חלומות שעדיין לא התגשמו? אם הכל התגשם, תמצאו חלום חדש, חשוב שתהיה לכם משמעות בחיים. זה תרגיל עם תודעה, נכון? מאוד חשוב. זה גם פיזי וגם תודעתי. נכון? וזה גם טוב למערכת האופטית שלנו. אנחנו צריכים להתרכז ביד שכאן מקדים. והמורה שלי עכשיו, אני עכשיו עושה את הפגילים עם גבי לבין, והוא עושה את זה מהר, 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 מהר. אני לא כל כך אוהבת מהר, אבל מי שרוצה לעשות את זה מהר, גם יכול לעשות את זה מהר. טוב, ידיים עכשיו על הכליות, ובואו נעשה עיגולים, סיבובים יותר גדולים, מי שיכול, כל אחד בטווח שלו, כמובן. ולצד השני, אני שם את הידיים, אפשר גם על המותניים וגם על פה, אבל אם תשמים את זה על הכליות, זה עוזר לכם נגד כאבי גב תחתון. יופי. ופה.
אני גם שמה פה ואני אוהבת לעשות שמיניות. אוקיי? שמיניות האלה ממש מטפלות לי את כל הגוף. נדע. גיבול. עכשיו בוא נעשה תרגיל הגב התחתון. יד על הזנב, יד על הדנטין התחתון. נכניס את הזנב ולהוציא. נכניס ולהוציא. נכניס ולהוציא. אם אתם מקפלים את הברכיים, אז יש לכם ריקוד יפה. כיף. את המצב השני. אם קשה לעשות את זה, נעשה את זה קדימה בצורה כזאת. לא להזיז את כל הקדימה שלכם. לא להזיז את הראש, הקודקוד לשמיים. רק את המותניים, רק את האגן, את המסובבים. למי שקשה לעשות את הסיבוב הזה, אתם יכולים רק קדימה ואחור, אז זה הכי פשוט. כן, תרגיל נהדר לגב התחתון. אז אני חוזרת שום מי שהגיע מאוחר, התחלנו עם צוואר העגור, זה תרגיל נהדר לגב העליון, ועכשיו זה לגב התחתון, ותכף נגיע גם לגב האמצעי. יופי לנו. ואני אוהבת לנער, הידיים קצת, בין לבין אני נחה קצת את הרגלים, תעברו עם רגל, רגל מרגל, כן. כף הרגל שלכם, שקוראים לזה המעיין המבעבע, מנשקת עם האדמה, ושוב מסולח לי עם האדמה, כל מה שמצור בצורה. ורק עם הצור, ועם האדמה נותנת לנו אהבה ושפיל. כן, בואו תשאבו לי עם האדמה, קצת שיטות, ומאבא, שמיים, תכניסו לכם גם כן שיני נהדה. אז תמיד שאיפה דרך האב, ונשיפה דרך התראה. תרגיל נהדה, יופי להרגיש את כמה שהיקום שלנו אוהב אותנו, כן. נכון? נהדה. יופי לנו. אז תדעו לכם שבוא תרגיל אחד נחמד, שלושת האוצרות שלנו, תרגיל מספר 4, בתוך ה-18, זה קודם שלושה אוצרות, זה גם מתרגיל פיזי ותרגיל תודעתי. אנחנו מביאים צ'י מעין האדמה, מביאים למעלה. או, אתה נותן לי לביבה. תחו לי, תחי לי לביבות, לחוות חנוכה, אני צריכה לצאת עוד מעט, ולהביא לביבות, אז נתן לי לתאום את זה, זה ממש טעים. תסלחו לי, אתם יכולים גם לקבל את זה, רוצים? אוקיי. אז התחלתי עם התרגיל מספר 4, מתוך ה-18, מביאים צי, מביאים האדמה, ומקבלים צ'י מאב השמיים, ואנחנו באמצע, אנחנו בני האדם, אנחנו האוצר השלישי שיש לנו. טעים, כן, קצת חריג. סליחה. אז יש שלושה אוצרות שאנחנו נולדנו איתן, ונשארים איתן כל החיים. עם האדמה, אב השמיים, ואנחנו בני אדם באמצע. נכון? שיפה דרך האב, נשיפה דרך האב. איזה כיף. תשאבו כמה כיף לכם, כמה אתם עשירים, נולדתם שלושה אוצרות כאלה פנטסטיים, ונשארים איתכם כל החיים שלכם, זה כיף. אז זה תרגיל גם כן תודעתי, נכון? זה תורגל גם זפיזי, מתיחה נהדרת, נשימה נהדרת. כן. וגם התודעה שיש לנו שלושה אוצרות נהדרת. טוב, עכשיו, עם הגב העליון, נכון? תרגיל הגב העליון, לגב התחתון, ולפני שנגיע לגב האמצעי, בואו נשתולל, נהיה עץ ברוח. כן. אני יודעת, הסתיו כבר נגמר לנו שלשום, היה היום האחרון,
אבל אני עדיין אוהבת לעשות את זה, אפילו שעכשיו החורף עדיין. כמובן שישבו, העלים גם לא נושרים, לא נשארו העלים. או אנחנו כלבלבים קטנים שיוצאים מהמים, והיום רטובים, מתנערים. וכמו שהמורה שלי תמיד אמרה, שהכלבלבים יותר בריאים מהאדונים שלהם. לכן גם אנחנו נהיה יותר בריאים. נעשה כזה טיל. טיל של כל הגופים האלה. ועכשיו נעשה את התרגיל לגב האמצעי. בואו נביא את הזרטות שלנו קדימה, הגב שלנו מתקפל, כן? הזרטות מתנשקות, הגדלים מתחים אותנו אחורה, ואנחנו מכילים את, את הריאות, נושמים המון המון חמצן פנימה, והשכמות שלנו מתנשקות מאחורה, אז נשיפה קדימה, ושאיפה כך אחורה, ואני מדהים את החסים. איזה כיף. כן? אז נשיקה של הזרטות, ונשיקה של השכמות. כן? נשיפה, ושאיפה. אני תמיד חוזרת ואומר לכם, שזה תרגיל מאוד מאוד חשוב בצ'יקון, כי אנחנו נושמים כל כך הרבה, והמון המון חמצה נכנס לנו לכל הגוף. וזה יותר חמצן, אני מסבירה לכם, יותר חמצן נכנס בתרגיל הזה של הנשימה, מאשר בכל התאמנות אחרת שאתם עושים. למה? כי הזווית של הריאות שלנו בצורה כזאת שיותר חמצן נכנס, והמחבקים שלנו פה למעלה שפותחים את כלוב הצלעות הרבה יותר, ואז הריאות שלנו יכולות להתרחב יותר, ואומרים שלפחות 60% מהריאות שלנו מלאות בחמצן, ומפזרות את זה לכל האיברים בגוף. פנדרת, ינשי. ובדרך כלל, כל התרגילים האחרים שאתם עושים, רק 30% מהריאות שלכם מתמלאים בחמצן. אז כיף לעשות את שיקום, נכון? כיף לנו, כן. יופי, אין. שיפה, ונשי. אוקיי, ושוב פעם אני נחה בין לבין, כן, עוברת מרגל לרגל, הידיים שלי ככה נחות, מתנערות, צד הזה יופי. ועכשיו נעשה עוד תרגיל את הגב, את כל הגב שלנו, לא רק הגב האמצעי, נרד עד הרצפה, מי שיכול, ומי שיש לחץ דם גבוה, שירד רק עד המותניים. אז אתם תבררים הכל, הראש, הכתפיים, הצוואר, הידיים, מסוכן ולא עם הראש. תמשאירו את הברכיים שלכם לתפות, תרדו עד איך שאתם יכולים, תרגישו את הדם זורם לכם לראש, איזה יופי. עכשיו אתם יכולים לנסות ליישר את הברכיים, זה מתיחה טובה לרגליים, מי שיכול לא חייבים. שימו יד על ההזנה, ולאט לאט נעלו חוליה אחרי חוליה אחרי חוליה אחרי חוליה. יופי. זה תרגיל נהדר לגב, כל הגב, שכדאי לעשות את זה כמה פעמים ביום, אני אתכם עושה את זה רק פעם אחת. אני אוהבת תמיד לעבור על כל התרגילים האלה של הגב. יופי. בואו נעשה את זה, וזה גם כשאני אוהבת להרים יד למעלה, יד שנייה, ולהרים גם את הברך, כן, ברך למעלה, אפשר ללכת אחורה, קדימה, הצידה, איזה כיף, נכון? ובשם כיף. אתם עומדים על רגל אחת, כל המשקל שלכם על הרגל השנייה, על הרגל אחת הזאת, וטוב נגד בריכת סידן, או נגד אוסטיוארתריטיס, אז זה טוב מאוד לעשות כאלה תרגילים של שיווי משקל. תרגיל שהסינים אוהבים לעשות, כשאנחנו עושים את הצורה הזאת, הם מרימים את הברך 90 מעלות, ומי שקשה יכול לגעת בקיר או ברהיט עם האצבע, ותעשו סיבוב של השוק, צד אחד, צד השני, תרגיל נהדר שיווי משקל, וגם נגד בריכת סידן, נהדר. צד שני, צד
אפשר לעשות סיבובי ברכיים. פה אתם מחברים את הרגליים ביחד. אז אתם סיבובים את הברכיים. קטן. ובשנים. ומי שיש ברכיים טובות, יכול לרדת קצת יותר למטה. אתם יכולים, אבל תזהרו, כי זה יכול באמת להכאיב לכם בברכיים. אז תזהרו, אבל זה גם כתרגיל שטוב, שכל המשקל של הגוף שלכם יורד אל הברכיים, זה גם כן טוב נגד בריכת סידן ונגד אוסטיופורוזיס. אפשר גם לעשות אותו בצורה כזאת, שפתוח בברכיים, קדימה או אחורה, יופי לנו. בואו נרים את הידיים קדימה, שפה והפיה. טוב, עד הכתפן. תמתחו אפילו את הידיים, שתרגיש את המתיחה, ואז הפיה יותר צפה. מתיחה והפיה. שפה והפיה. אפשר לעשות את זה גם לצד. מתיחה והפיה. חבקים את עצמכם ושוב מתערבים את עצמכם. איזה יופי. עכשיו עושים את זה הצידה, סתובים את האגם מצד אחד, מצד השני, שפה, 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 או בצורה כזאת, חבקו עץ או חבקו כדור של צ'י, כן, הצידה אתם שופים ומרפים, צד שני שופים ומרפים, שופים ומרפים. אפשר לעשות גם ככה מלמעלה, שים את הידיים, ובסוף כאלה סיבובים, הילה, יש לכם הילה, מסביב לראש, סיבוב כזה וסיבוב כזה. ובואו נשאיר את שיר האדורים שאני אוהבת, אוקיי? אז יד אחת למעלה, יד אחת למטה, ורוב המשקל שלי על רגל אחת, ואני מרימה את העקב של הרגל השנייה, ואז 90% המשקל שלי על רגל אחת, וזה שוב טוב נגד בריכת סודן. אני מותח את הגוף, תואף את הגביר, ואז בעיניים, מתכווצת, ושום צד שני שואפת, ונושא. האגורים חולפים מעל הפך, האגורים עוברים אל הנהר, האגורים חולפים, עוזבים אל הדרום החם, מתי מתי יהיה גם אשם. האגורים עוזבים, עפים אל הדרום החם, מתי מתי יהיה גם אשם. נכון, שיר יפה, אני אוהבת אותו. יופי לנו. אוקיי, חבר'ה. בשעה, בואו נעשה את כוס התה, אני יודע שהרבה מכם אוהבים את כוס התה, אני אתן לכם שני מגשים של תה, אוקיי? וניתן אותם לצדדים, מי רוצה תה שם, פשוט תה, מאחורה, מי רוצה תה? וקדימה, תזהרו שלא ישפך לכם התה, הצידה, אחורה וקדימה. ואז אני רק עם מגש אחד, מפתח את הפיסוק שלי יותר, ואז אני יכולה לקופה ולהביא את כל החברים שלי. אז קוראים לזה העץ הטיבטי, תעתי הטיבטי, או ידי הדרקון. כן. מה תשתו תה, חבר'ה? מי רוצה שם תה?
מי רוצה דבש? קחו, מי רוצה סוכר? הצידה, אחורה, קדימה, ותעביר את המגע של היד השנייה. קחו לכם תכף, איזה כיף שאתם פה איתי, אני אוהבת שאתם שותים איתי תה, כן, תהנו מהתה, יופי לנו. אוקיי, נחמד. אוקיי, דוקי. בגלל זה, בואו נעשה, אתם רוצים את החמשת האלמנטים? נעבוד על חמשת האלמנטים? טוב, בזמן להסיר את זה. אז החור עכשיו, ועם החורף, זה אלמנט המים. אנחנו שוקפים ונושפים. הולכים קדימה לעבר המנות, ואחורה לעבר המנות. פה המים שלנו זורמים, ובחורף המים קופאים, נכון? והאיבר שקשור עם המים, מחורף זה הכליות שלנו. חשוב מאוד שתשמרו את הכליות שלכם חמות, כן, מאוד מאוד חמות, כי בכליות יש את הפחד, יש רגש של הפחד. ואתם יודעים שאנחנו פוחדים, אנחנו לפעמים קופאים, כמו המים שקופאים. אז טוב שתעשו איזון עם, עם האומץ, שיהיה לכם גם אומץ וגם פחד. אז זה הסיפור של אלמנט החורף. עכשיו נעבור לאביב, אביב בא בצד של המזרח, אתם מסורחת. אז הנה העץ צומח מעין האדמה, עד השמיים, פה עושה פוטוסינתסיס עם השמש, ופורס את הענפים שלו, ושפעם שפעה, והאיבר שהעץ קשור אליו, זה הכבד בכיס המרה, והרגש שקשור עם כבד זה הכעס. ואנחנו צריכים ללמוד גם לסלוח, גם לבקש סליחה, ושתהיה תמיד הבנה. זה מה שיש. אז האלמנט של העץ נקרא שהוא פורץ החוצה, כמו שהשמש פורצת במזרח ויוצאת, צורחת. זה הרבה פעמים אומרים שזה של האומנים. האומנים הלו תמיד באים דברים חדשים שפורצים. האלמנט של הקיץ, שזה בדרום, זה האש, והאש קשורה אל הלב, נכון? ופה אפשר לתת אהבה, והרגע של הלב זה לא רק שמחה, וגם אהבה, נותנים אהבה, ומקבלים אהבה, ומצקת שפה ונשפה, וכמו שהאש שורפת אותנו לפעמים, והארבע יכולה לסרוב אותם, צריך לגמור את הפרגיל הזה עם לבסד את האש. אז זה האלמנט של הקיץ. לפני שנעבור מערבה לאלמנט של הסתיו, ניקח את אמא האדמה פה באמצע העיגול שלנו. אמא האדמה אוהבת אותנו. אמא אבל יודעת לתת, קשה לה לקחת, כן. היא צריכה לגמור איך לוותר לילדים שלה, שהילדים שלה יעזבו אותה בגיל 18. והאדבר שאם האדמה קשורה אליה, וזה מערכת העיכול, שזה הקיבה והתחול. אבל הרגש שם זה בעצם לא כל כך רגש, אלא מחשבות לא טובות, כמו דאגות, כמו שנאה, כמו קנאה. אז צריך לבסט את זה, צריך גם כן למצוא איזון שלא יהיה לנו לא שלשול ולא עצירות, כמו כל דבר אחר. נעבור עכשיו למערב, מערב זה המתכת, ותראים את העקב האחורי, ואנחנו ממש מנסרים פה, פותחים את ההרים, וזה באמת אלמנט שהוא טוב למנהיגים שלנו, למנהלים, למקום זה יותר
צורה נוקשה, נכון? כן. והאיבר שקשור למתכת זה הריאות. והרגש שקשור עם הריאות זה הצער והכאב. יש ברירה, צריך להכיל את זה גם כן. ואיכשהו לנסות להמיר את זה, אולי בחמלה. וזה מה שיש, עברנו עכשיו כל חמשת אלמנטים. טוב לדעת את זה. נכתוב עוברת מרגע לרגע. נחליף, כן. זה פילנה. אוקיי, חבר'ה, אז... נעשה אולי עוד משהו, אבל... את השלושה תרגילים של האור, נכון? אני מקווה שאתם נהנים מהחנוכה שלנו, איזה כיף לנו. שתמיד תיתנו אור בכל העולם, ותראו אור. כמו שיש אור, יש גם צל, שיש חושך. שיש חושך, אז גם כן על האור. מספיק בנר אחד כדי להאיר את הכל. וגם שאתם נותנים את האור שלכם, אתם לא מאבדים אותו, נכון? עכשיו תמיד מישהו אחר יכול לקבל את האור, ויכולים ממש להחיל, זה מה שיפה באור, שאתם לא מפסידים כלום של נתנים, ונתינה תמיד יהיה ונתינה. אוקיי חבר'ה, אז בואו נשב, כי אנחנו, אין לנו הרבה זמן, אני צריכה לצאת קצת לפני הזמן היום. ושימו יד על הלב, יד על הדנטיין התחתון. נשמו. תגידו תודה ליקום הטוב שלנו, שנותן לנו תשיב. איזה יופי לנו. אנחנו נמצאים בעולם נהדר. יופי, כיף לנו. ואני מודה לכם שבאתם אליי, שבאתם את... לעשות איתי את התרגילים, אני פותחת עכשיו, ואני אסגור גם את ההקלטה.